יותר מ-200 שוטרים וסדרנים מועסקים כאן היום כדי להבטיח את שלומם של האלפים שהחלו להגיע לאצטדיון כשלוש שעות לפני השריקה. ביציעים בטדי קרנבל בצהוב, תפורה ראויה והולמת לאימות הצמרת בין הראשונה לבין השלישית. ביתר ירושלים לא הפסידה כאן בליגה, מכבי חיפה לא נוצחה עדיין בחוץ. כחילה, אבו קראט, לרובן עטר, גטקו נמצא קדימה, גם מזרח, הנה הכדור אצל גטקו, מסית אותו לברקוביץ', ברקוביץ' לרובן עטר, ובזה ברשת! 1-0 למכבי חיפה, רובן עטר! מעלה את האורחים ליתרון בדקה ה-19, איזו פעולה מהירה ויפה של התקפת מכבי חיפה, והכדור ברשת של ביתר. רובן עטר 1, ביתר 0, ההסתה של ברקוביץ', הנה הטיל הזה של עטר, הסייג רק נוגע בו, וזה נוחת ברשת. עכשיו ניר מנחם, בורח מאבו קראט. זהו איתן מזרחי. עוד הגבעה אחת, חזן לפני אוחנה, גרשנייף, מצב מצוין, למרכז נגיחה וזה מפנים! רונן פרזי! 1-1! ביתר ראויה לשוויון הזה, שבא בדקה ה-38! בדקות האחרונות לחץ כבד על שערה של מכבי חיפה, ההגנה של חיפה מתפרקת, בא רונן פרזי, שם את הראש, ושולח את הכדור לרשת העליונה, שוויון אחד בטדי. תומר אזולאי, עכשיו ניר מנחם מכניס את רונן חרזי, מצב מצוין מול צ'רנוב, חרזי משאיר את זה לאוחנה, 2-1 בביתר ירושלים! אלי אוחנה! אף אחד לא יכול להחתים, לא! עובדיה בן יצחק מניף את הדגל לנבדל, ועכשיו כל הספסל של ביתר על עובדיה בן יצחק, ושיינר פוסל את השער הזה אחרי הנפת הדגל. הנה רונן חרזי מול צ'אנוב, המסירה קדימה לאוחנה, אוחנה בא מאחור, לא יכול להיות שאוחנה היה במצב של נבדל. איתן אהרוני לא מדויק, טרטיאק, כדור אצל ליאור רוזנטל, בורח מניר מנחם, עדיין ליאור רוזנטל, אבו קראט, לא טוב. ועכשיו הכדור יוצא קדימה, אין שם נבדל, שוב חרזי ואוחנה, עדיין חרזי, עכשיו הוא ינסה לבד, וזה נפתים! שער חוקי למאדרין! 2-1! השני של רונן חרזי! אנחנו בדקה ה-59! ביתר ירושלים 2, חיפה 1! הנה, הייתה לו אפשרות למסור לאוחנה, הפעם הוא לא לוקח צ'אנסים, מכוון היטב לפינה, הוא מכניע את צ'אנוב! 2-1 לביתר ירושלים! עוד מבט אחד! רונן חרזי העיף מבט שמאלה, והפעם הוא אמר אני עושה את זה לבד, ועוד איך הוא עשה את זה לבד. הפנים אומרות הכל. מלכין עם רונן חרזי, רונן חרזי זוכה בכדור, זהו ניר מנחם, מחזיר לחרזי, ניר מנחם, לאיתן מזרחי, אוחנה שם במרכז, הנה אוחנה, 3-1! אלי אוחנה, אנחנו בדקה 79! איזו צהלה ושמחה בטדי, המסירה של מזרחי, ואסור להחתים מצבים כאלה, ואוחנה יורה פנימה. שערו הרביעי של אוחנה מקפיץ את היציעים. אנחנו נכנסים עכשיו לתוספת הזמן. איתן אהרוני האיש שמקבל, יניב כהן שם פנוי, אהרוני מחכה, עכשיו בא הגבה, גטקו יחתי, עופר מזרחי יכול לבעוט, ועכשיו גטקו, וזה ברשת. 3-2. מאוחר מדי מבחינתה של מכבי חיפה, על פי השעון שלי השער הזה בדקה ה-90, איוון גטקו. והנה שריקת הסיום של שיינר, ביתר ירושלים שומרת על המקום הראשון בטבלה,
אחרי ניצחון על מכבי חיפה 3-2. ביתר ירושלים עדיין בלי הפסד בטדי, הפסד חוץ ראשון העונה למכבי חיפה. עודן, שתף אותנו, מה עבר לך בראש לפני שהפקעת את השער השני? כי הייתה לך אפשרות למסור את הכדור לאוחנה ולא מסרת. נכון, אני שקר אם לא חשבתי בהתחלה למסור לאלי אוחנה, אבל כמו שראיתם, קיבלתי את הכדור, המחשבה הראשונה הייתה למסור לאלי, אבל ככל שהתקדמתי עם הכדור, ברגע האחרון לחצו אותי שתי שחקנים מאחורה, והחלטתי בשנייה האחרונה לשנות ולבעוט לפינה רחוקה, ואני שמח שזה נכנס. אלי, בוא נדבר על השערים שהיית מעורב בהם. השער הראשון שנפסל בעקבות סימון של הכוון עובדיה בן יצחק, לדעתך היה שם נבדל? אני משוכנע שלא היה נבדל, קשה לקבוע בוודאות, אבל אני משוכנע שלא היה נבדל, כי אני זוכר שבאתי מאחורה, חיכיתי קצת, הקפדתי לא להיכנס לנבדל, וחרזי הכין לי את הכדור לשער ריק. בשער השני, שוב, זה אותו מצב, בשער החוקי. אני חושב שגם לא היה נבדל, כי סך הכל הכדור שהגיע אליי היה קצת מסובב, בגלל זה הוא כמעט גם ברח לי. והוא הסתובב מבפנים החוצה. אז ככה שאני חושב שגם השער השני לא היה נבדל, אבל עכשיו זה הרבה לא משנה, ניצחנו, אם היינו מפסידים, בטח היום מדברים על זה יותר מאשר.